אביב בתחנת רכבת ההגנה, הרע ממש לא רחוק משם, אני מניח שזה משהו כמו 2 קילומטר, אז בתגובה כוחות המשטרה התגברו, גדלו, שמו אותם שם באזור הזה של דרום תל אביב. אני לא בטוח שהכוחות המתוגברים נשארו עוד מהתקופה ההיא. כן אפשר להגיד שבאזור הזה של תל אביב ישנה נוכחות מוגברת של המשטרה, זה בגלל דברים אחרים שהם לא ביטחוניים. כאן, ממה שאני מבין, המחבל הזה נתפס די מהר, ובהחלט יש אפשרות שזה בגלל השוטרים שנמצאים שם במספרים גדולים באזורים... כן, גלעד, זה אומר שאנחנו יודעים שהוא נורא על ידי שוטרים, לא על ידי מאבטח, עובר אורח או איש חמוש אחר שהיה באזור? תראה, על פי הדיווחים הרשמיים של המשטרה, הוא נורא על ידי השוטרים. אני יכול להגיד לך שאני מקבל מספר דיווחים נוספים. כרגע הדיווח הרשמי הוא שהוא נורא על ידי שוטרים. כמובן שבאירועים כאלה שהם אירועים גדולים, מתגלגלים, הדיווחים הראשונים שמגיעים יכולים להיות די סותרים. אבל על פי הדיווח הרשמי של המשטרה, נכון לעכשיו, מי שנטרל את המחבל הם 2 שוטרים שהיו במקום. כן, גלעד, תודה. אתה ממשיך לנסות להגיע לפרט נוספים משם. אנחנו עכשיו מראים תמונה של המחבל שנתפס, אנחנו רואים אותו אזוק, המחבל נורה ברגלו, כפי שהתקנו אתכם מוקדם יותר, מצבו קל. כאן אנחנו רואים אותו כפות ואזוק בידיו, והמחבל שביצע את הפיגוע הזה בקו 40, בשונה ממה שדיווחנו מוקדם יותר, בקו 40, לא בקו 5, מבת ים לצפון תל אביב בשעה 7:30, לפני כחצי שעה בדיוק. אנחנו מצרפים אלינו על קו הטלפון את ראש אגף המבצעים בזקה, חיים ויינגרטן. בוקר טוב, חיים. בוקר טוב. ספר לנו מה אתם רואים כשאתם מגיעים לשם. זה כמו שאמרת, מדובר בקו 40, אוטובוס דן קו 40. באזור גשר מעריב, מחבל התחיל לדקור את האנשים בתוך האוטובוס. כשהוא נמלט, הוא דוקר בדרך עוד מספר אנשים, עד שהגיע לחוב המסגר. שם כוח משטרה נטרל אותו, ירה בו ברגל, פצוע קל. מצב הנפגעים שאנחנו יודעים עד עכשיו... כרגע, מהשטח עצמו פונו 5 נפגעים, מתוכם 3 קשה. יש עוד מספר נפגעים קל שמטופלים, שיפונו מהמקום. כן. האירוע עדיין לא נפגע. חיים, אתה יודע להגיד לנו האם כל אותם פצועים שאתה מדבר עליהם, הם פצועים כתוצאה ישירה מדקירה, או שחלק מהם כתוצאה באמת מאובדן השליטה של נהג האוטובוס שעליה דיווחנו כאן מוקדם יותר? הם מוקדם מדי להגיד ממה הם נפגעו, אבל מדובר ב3 נפגעים במצב קשה שבטוח כן. שהם נפגעי דקירות סכין ולא משהו אחר. חיים ויינגרטן, ראש אגף מבצעים בזקה, תודה רבה לך על העדכון הזה, ואלה תמונות שאנחנו ממשיכים להביא לכם משם, מצומת מעריב. ניר דבורי, אתה שב אלינו עם עדכונים נוספים? כן, רק נגיד בהמשך לתיאור כאן של חיים ויינגרטן, בסך הכל אנחנו מדברים עכשיו על 7 נפגעים, 2 קשה, השאר בינוני וקל, יש מספר נפגעי חרדה, אבל בעצם כולם כבר פונו לבתי החולים. ראינו את הדוקר שנורה ברגלו על ידי איש כוחות הביטחון, וכך בעצם אפשרה תפיסה שלו. מאוד מידע שאנחנו אוספים עכשיו, מדובר ככל הנראה באוטובוס בקו 40, שנוסע מבת ים לתל אביב. דיווחנו קודם מספרים אחרים, זה עכשיו הפרט העדכני ביותר. והדוקר, כפי ששמענו, בעצם דוקר בתוך האוטובוס, ואחרי זה בנתיב המילוט שלו, מנסה לדקור עוד אנשים, עד שהוא נורא ונעצר. גם הוא עכשיו מפונה לבית חולים להמשך טיפול, ובעצם אנחנו כבר יכולים לומר בוודאות שמדובר כאן באירוע על רקע לאומני, פיגוע דקירה, שבעצם ערנות של האנשים ושל איש כוחות הביטחון שם מונעת מסע דקירה, מסע הרג רחב גדול הרבה יותר. כן, ניר, ועכשיו